ובכן, שבת זו שבת בהר סיני, ומוצאי שבת זה נהגו לעשות הילולה לרבי מאיר בעל הנס. האמת שזה לא יום פטירתו, כך זה ידוע, זה התחיל רק לפני 120 שנה בערך, קצת יותר אולי, בגלל שהיה נס בגילוי הקבר של רבי מאיר. צריך לדעת שהרבה קברי צדיקים בגליל, רובם, אנחנו אין לנו ראיות ברורות, אלא רק זה מסורות. יש למעלה מ-150 ואולי גם עד 250 ספרים של כל מיני נושאים שהיו בגליל, שהגיעו מכל מיני ארצות וכתבו יומנים. ברוב המקרים שמעו מפי אנשי המקום, שזה הערבים או הבדואים שהיו גרים שם באזור. והיו כל מיני שמות של חלק, יש לנו מספר יוחסין, רבנו ארי סמך את הדור עליו. חלק מהם, רבנו ארי עצמו, העיד עליהם בספרו שער הגלגולים. וכן גם הוא העיד על קברו של רבי מאיר. בזמנו היו כמה טיפשים שניסו לערער על קבר רבי מאיר כאילו הוא לא שם. עד כדי כך היה, זה אני אומר לכם כדי שתתכוננו, יש תמיד, יש בכל דור, יש את הכוכבים שלו. ואז הוציאו אפילו מודעות ששהם מצאו בגוש חלב קבר רבי מאיר האמיתי. זה היה דברים בטלים, לא היה ולא נברא. זה קבר של רבי מאיר שרבנו הארי העיד עליו. וגם יש לנו ראיות מהתלמוד ירושלמי שהוא עליו השלום, שם היה הישיבה שלו. צריך לדעת שלתקופת המשנה בדרך כלל קברו את הצדיק איפה שהוא היה מלמד באותה ישיבה. רבי מאיר, הגמרא אומרת כך, גם בירושלמי, גם בבבלי, היה בחמת, קראו לזה חמת, זה ליד טבריה. היום רואים שזה מרחק בהליכה כמעט חצי שעה, הליכה איטית, זה חצי שעה מקבר רבי מאיר והעיר עצמה העתיקה. שם היה בחמת, הייתה הישיבה שלו, והיו לו תלמידים, והיה מלמד אותם תורה, ושם היה ביתו. ורבי מאיר עשה גדולות ונצורות, גם היו באים לשמוע את דבריו, אמרה אומר בשבת, לפעמים היה דורש כמעט 10 שעות. 10 שעות בלי להפסיק. עד כדי כך, גמרא מספרת, שפעם אחת הלך, היה לוקח איתו את שני הבנים שלו, והלך איתם בדרך, והם היו הולכים אחריו. באמצע הדרך, היה שם גדר, אבנים, לא עלינו, נפל עליהם וקבר אותם. והוא לא הרגיש, הוא המשיך. בא לבית המדרש, דרש רגיל. בינתיים אנשים כנראה הגיעו, ראו גל אבנים, הבינו שיש שם איזו בעיה, פיקחו את הגל, הכוונה, סילקו את האבנים ומצאו אותם מתים. לקחו אותם לביתם. ואז ברוריה, אשתו של רבי מאיר, הייתה אישה חכמה מאוד, צדקת גדולה, והייתה בקיאה הרבה בתורה. כתוב עליה שהייתה למדה 300 הלכות ביום אחד של חורף בעל פה. 300 הדעת. הלוואי עלינו 3. שנזכור אותם עם כל הפרטים. רבי מאיר חזר, היה בית המדרש, לא ראה אותם, פנו ערבית, הוא לא יודע מה הייתה. חזר לבית, תראה כמה אז היו זהירים, לא לספר סיפורים ולא לספר שמועות לא טובות. חזר לבית ואמר לאשתו, הוא לא ראה את הילדים. אמרה לו, בסדר, תשב, תעשה הבדלה. אמר לה, אבל איפה? הוא אמר, תעשה הבדלה עכשיו, אל תדאג. אז הוא שמע בקולה. עשה הבדלה. אמר לה, נו, ואיפה הילדים?
אמרנו, תעשה סעודה רביעית. כי אז היו עושים סעודה סמוך לאבטלה. מיד נטל ידיים, אכל. אכל כזית, אכל מה שאכל. היה בצער שלא ראה את הילדים שלו. אחרי, אמרה לו, תברך ברכת המזון, ברך ברכת המזון. אמר לנו, ואיפה הילדים? אמר לה, אני רוצה להגיד לך משהו. היה איש אחד שבא אליי יום אחד, והביא לי פיקדון. ואמר לי, אני שם את זה אצלך בפיקדון, שהגיע הזמן, אני אבוא אקח את הפיקדון חזרה. נתתי לו. היום הוא בא אליי, ביקש ממני את הפיקדון, ואני רוצה לדעת אם להחזיר או לא. אמר לו, ודאי. זה פיקדון, זה לא שלנו, לא שלך. אמר לו, אז בוא, הכניס אותו לחדר, וראה שני בניו מתים. והיה בוכה וצועק. אוי, בניו, בניו, תלמידיו, תלמידיו, רבותיו, רבותיו. למדתי תורה מכם. אמרה לו, לא אמרתי לך, זה פיקדון, הרגע. ואז תמנו אותם. וקיבל עליו תנחומים. האמת ששאלו הפוסקים, הפרשים, מה זה שהיא אמרה לו פיקדון? ואני אגיד את זה תשובה קצרה. העניין הוא, יש נשמות שבאות לעולם בשביל לחיות. 60, 70, 80, 90 ואפילו 100 שנה. באו כאן לחיות. אז אלה נשמות שבאו כאן לתקן ולמלות את חובתם בעולם הזה. אבל יש נשמות שהן מגולגלות. באו לזמן קצר. לאיזה תקופה? כשמגיעה התקופה, מיד הן מסתלקות. אין להן מה לעשות פה אפילו רגע אחד נוסף. צריכים לעלות למקומם בגן עדן. רב ברוריה ידעה שהבנים שלה הם נשמות של פיקדון. ולכן אמרה לו לרבי מאיר, והוא קיבל עליו תנחומים. אותו דבר היה גם עם רבי עקיבא, אותו סיפור. אמרה מביאה עליו, חוץ ה-24,000 תלמידים שנפטרו לו. היו לו שני בנים, היו בחורים, חיפש להם אפילו קלות. עכשיו להתן אותם. יום אחד נפטרו. באו כל ישראל לנחם את רבי עקיבא. אמרה אומרת, אחרי שסיימו, עמד על הספסל ואמר, אפילו שני בניו חתנים, והם מתו בשעת החופה, מנוחם הוא בשביל כבוד שעשיתם להם. שואל הגאון רבי יוסף חיים, מה זה מנוחם הוא בשביל כבוד? רבי עקיבא חפש כבוד לילדים שלו? חכמים בכלל הם בורחים מהכבוד. קנאה, תאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הנה, היה ראש הממשלה כזה שכל כך מקדלים אותו, עודף כבוד. כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. אלא רבי יוסף חיים כותב, שרבי עקיבא ידע שהבנים שלו הם פיקדון. הוא חשש בהתחלה שאולי יש איזה עוון, או מצידו, או מצידם, וכך קרה. זה היה בצער, אבל כשראה שכל ישראל באו, כל שכבות הציבור, זה עשה רעש, הפטירה שלהם, אז הבין שהם שייכים לציבור. אז זה שעשו לו כבוד, עשו להם כבוד, זאת אומרת, זה נגע לציבור, אז זה לא בגללם, זה בגלל הציבור, הם באו לכפר על הדור. לכן אמר להם, מנוחם הוא בשביל כבוד שעשו להם. אז זה היה רבי מאיר כדי לשקף את האישיות שלו. והוא מהחמישה תלמידים ששמח אותם רבי עקיבא. הרי כשרבי עקיבא לימד תורה ל-24,000 תלמידים, והם לא נהגו כבוד זה בזה, ואחר כך נפטרו כולם בפרק אחד. שנה אחת, וכל לילה 800 היו נפטרים.
ודאי בזמן ספירת העומר. והנשים היו תופעות להם תכריכים. כל לילה, עד לג, עד ללמד דלת. למד דלת נפסק. לכן אנחנו הספרדים לא מסתפרים עד יום למד דלת, לא בלמד גימל. למד גימל יוצא ביום חמישי הבא. אז עד יום שישי עד שמותר להסתפר. לפי הקבלה מחכים עד ערב שבת, ערב שבועות. כי ממתת ימים מחכים. אז השנה זה לא ממתת, זה ממחת. כי יוצא שבת סופרים את הספירה האחרונה, אבל מותר לכבוד שבת, מותר להסתפר. גם לפי הקבלה. אז אם כן, נחזור לענייננו. כבוד הרב, הרב דיבר לגבי הנשמות שכרגע הרב הסכים. לגבי? זה מי אדם הראשון עד עכשיו או שזה מה אתה שואל? לא הבנתי. הרב הסכים כרגע הנשמות. וואי, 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 וואי. כן, כן. זה מי אדם הראשון עד הורינו או שבמאה, 200 שנים האחרונות הרב? אז ככה. תשובה אחת אין על השאלה שלך. הנשמות, יש נשמות שבאות, זה לא בדיוק גלגול. יש נשמות שבאות, אמרתי, לקיים את כל התרי"ג מצוות ולחיות חיים מלאים, מה שנקצב לכל אחד. יש נשמות שמראש נגזר עליהם לבוא רק בתור פיקדון, לקיים מצוות מסוימות או תפקיד מסוים וללכת. עכשיו רבנו חיים ויטל, תלמידו של רבנו ארי, כותב בשער הגלגולים שבדורנו כל הנשמות הן מגולגלות. יפקה מינה שהרבה היום טיפשים, זה מה לעשות, הנשים שלנו, אני חוזר עוד פעם, נגררות אחרי איזה טיפוסים אשכנזים, לא רבנים, הם לא רבנים, עושים, הם יש להם זקן ופאות, זה לא אומר שהוא רב. ואז אומרים להם שיהיה להם בן זוג משורש נשמתם, משקרים עליהם בעיניים. אין שורש נשמתו. אישה שהיא משורש נשמתו, זה היה רק אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ורחל, יעקב ולאה, משה וציפורה, כמו הצדיקים שהיו לנו בדורות הראשונים, אישה שהיא משורש נשמתו, היא לא זזה כהוא זה מדברי בעלה. 100% על 100%, ואין אדם כזה בעולם. איך אמר שלמה? אחד מאלף מצאתי, ואישה בכל אלה לא מצאתי. אז כבר אצל שלמה המלך התחיל הסיפור, אבל היה חלק כך וחלק כך. בא רבנו חיים ויטל ואומר שאצלנו, מהדור שלו, כבר 450 שנה, אין מי שלוקח את בת זוגו. אז הכי קרובה יכול להיות אליו, שמצאה חן בעיניו. היום האנשים, הבחורים טיפשים, מסתכלים על מראה חיצוני ולא מסתכלים על אופי ועל אישיות ועל יראת שמיים ועל צניעות ועל גם משפחה. אלא רק, איך כתוב אצל שמשון? אחר עיניו, הגמרא אומרת, לפיכך נקרו הפלישתים את עיניו ברמינן. הוא אמר, אבא שלו אמר לו, אל תיקח אותה. והוא אמר לו, אשר ישירה בעיניי. זאת אומרת, זה נראה לו בעיניים, זה נראה לו כן, אבל זה לא היה נכון. אז יש, היו יוצאי דופן, אבל בדורותינו, אנחנו באנו כל מיני גלגולים מכל מיני חלקים, מכל מיני דורות, ואז יש כל הסמטוחה שאתה רואה היום. מתחתנים לשלושה חודשים, ואחר כך נשארים 3 שנים, ועוד 3 חודשים, ועוד 3 שנים, וככה זה הולך לסירוגין, והשם מרחם. זהו. עכשיו,
רבי מאיר, צריך לדעת, הוא לא היה מזרע ישראל. שורשו לא מזרע ישראל. מאיפה הוא בא? גמרא אומרת, היא מסכת גיטין. נירון קיסר, רשע שברשעים, אכזר שבאכזרים, היה. אני אומר היה, תכף תבין לו מה אמרתי היה. והוא הגיע לירושלים להחריב את בית המקדש. רבן יוחנן בן זכאי יצא לקראתו. רבן יוחנן בן זכאי היה נגד המורדים, פה היה מורדים, שהם כל הזמן רצו להילחם ברומאים. ורבן יוחנן בן זכאי הלך סידר עם שלושה עשירים גדולים, כלבה סבוע, בן ציצית הקסת, והשלישי, איך קראו לו? דימון בן גוריון. איך? נקדימון בן גוריון. בוני. שלושת הצדיקים האלה אמרו לרבן יוחנן בן זכאי, יש לנו מלאי בשביל כמה שנים. חיטים, אוכל, אורז, מוצרי יסוד, כל מה שצריך. אז אמר, אין בעיה, בסדר. עכשיו המורדים רצו שיתחיל הבלגן. מה הם עשו? הלכו, הציתו אש ושרפו את כל המחסנים. רבן יוחנן בן זכאי ראה שאין ברירה, יצא לקראת נירון קיסר. ונירון עדיין לא היה מלך. הוא היה רק מפקד הצבא. כמו תאמר, רמטכ"ל, שר הביטחון. אסטרטג גדול. סוצר רבן יוחנן בן זכאי לקראתו, לא משנה, היה שם דו-שיח ביניהם. ואחר כך הוא דיבר איתו רבן יוחנן בן זכאי, אחרי זה הגמרא אומרת שהוא רצה נירון לדעת האם הוא יצליח להחריב בית המקדש או לא. הוא ידע שזה הסיבה. זה מה שהערבים עכשיו מתעוררים. אנחנו צריכים לדעת מה שהם כל הזמן עושים, אל-אקסא. זה לא הם, זה השר שלהם למעלה משתולל. כי הוא יודע והוא רואה שם שהקדוש ברוך הוא רוצה, מתגעגע להחזיר אותנו לציון. להחזיר בית המקדש. אז השר שלהם משתולל, ואז דופק להם בראש. ואומר לכל מנהיגי ערב, יאללה, תקומו, יהודים, אל-אקסא, יהודים זה, חרם שריף, כולי. אבל זה מדי פעם מתעורר ודועך, מתעורר, דועך. אם היינו שווים בתשובה כמו שצריך, הכל היה כבר אחרינו, היה נגמר. אבל מה לעשות? קץ שם לחושך, כתוב. ודוד המלך אמר, לכל תכלה ראיתי קץ. אהבה מצוותיך מאוד. אז, בקיצור הדברים, נירון הלך, ראה ילדים יוצאים מהתלמוד תורה. שאל ילד, מה פסוק לי פסוקיך? איזה פסוק למדת היום? אמר לו, ונתתי נקמתי באדום ביד עמי ישראל. והוא היה פיקח, מבין, אז הוא הבין את הפסוק. הקדוש ברוך הוא אומר שהוא שלח דרך הנביא ישעיה, שאני אשלח את אדום, זה נירון קיסר, זה רומא, והם יחריבו את בית המקדש, כדי שאחר כך אני אעניש אותם ואשמיד אותם. אז הוא אומר, הילד אומר לי, באה לך פרה ידי בהרוג גברה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה לקחת אותו שעיר לעזאזל, שהוא יעשה את החורבן ואחר כך ינקום בו. ערק ועזל, מה עשה? ברח. המפקד קשר את הסוס שלו שם וברח והלך התחבא בגליל והתגייר. יצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. אז יש לנו כמה שהיו בני גרים. רבי עקיבא, הוא בא מסיסרא, שמעיה ואבטליון באו מסנהריב,
מהדר מלך ושר עצר בניו של סנהריב, הם התגיירו, הרגו את אבא שלהם, ואחר כך התגיירו, ומהם יצאו שמעיה ואבטליון. אז אלה היו, וגם רבי שמואל בר שילת, אלה הגמרא הביאה אותם שהם ביניהם של גרים. ועליהם אנחנו אומרים, על הצדיקים ועל החסידים, ועל גרי הצדק ירון הרחמך. וזה ממשלת הרשע הזו, שאנחנו מתפללים וצריכים להתפלל כל שעה וכל רגע שיפלו מחשמם וזכר זכרם. הם הרסו גם את הגרות. יש מעשה שהיה לפני, בחודש האחרון, הגיע לבית דין, איזה גר רוצה להתחתן. והדיינים הבינו ישר, ראו, יש לו תעודת גיור עם חתימה של שלושה רבנים. רבנים. זה גלמים, שלושה גלמים שכתבו על עצמם תואר רב. שאלו אותם, הבית דין, את הגר הזה. אתה יהודי? אומר כן. אתה שומר מצוות? שבת? כן. תפילין אתה מניח? עליהם כן. שאלו אותו כמה שאלות על תפילין, איזה תשובות ענה בר מינה. אחר כך ראו שהוא ריק. אמרו לו, תגיד, מי אלה היו אברהם, יצחק, יעקב? אמר להם, זה שלושה אחים. אז פסלו את הגירות שלו. עכשיו יש נאומה, אבל הם עומדים על שלהם עד הסוף, זה בידם. אז תאר לך מה הם מכניסים לתוך עם ישראל. עכשיו, אחד כזה, הילדות שלו, הבנים שלו, ייכנסו, יתחתנו. קודם כל הם אסורים בכהן, אסור לו לקחת גיורת. בעת אחר כך יתעבבו עם עם ישראל, זה ערב רב. השם ישמור, כמה צריך תפילה, כמה צריך צעקה. אני מכיר יהודי אחד, כבר נפטר על אור שלום. נפטר, עשו לו גם כבוד וכו'. הבן הגדול שלו, גזע של תלמידי חכמים, הלך הצבא, הכיר שם רוסיה, זה לפני 30-40 שנה אפילו, כמעט, כן. מצא איזו רוסיה אחת, ולקח אותה, הביא אותה לבית. אבא שלו אמר לו, בסדר, לגייר אותה, לא רוצה להיגייר. זה עוד טוב, לא רוצה להיגייר. והביאה לו ילדים. הזמין אותי אפילו לברית, איזה ברית, איזה בטיח, זה גוי. הוא חי עם גויה כל רגע. ואין בעולם פסוק כל כך חריף. שטחת הנביא, בגדה יהודה, ונבלה נעשתה בישראל, כי בעל בת אל נחר. הנביא צועק, כשהקדוש הוא אומר לו, בגדה יהודה. זהו, והמשך. ואחר כך הוא עשה לי לסדר, והגויה יושבת שם, שותה ארבע כוסות. מה שמה ושם אמא. נרשם, לא רוצה להתגייר אפילו. תתאר לך איזה מצב אנחנו. זה היה עוד לפני 40 שנה. מה היום? ירוד, ירדנו עוד ועוד ועוד. דברים שלא עלה על הדעת, לא שערום, שערום אבותיכם. אז זהו דור עיקש וקטלטול. בכל אופן, רבי מאיר עליו השלום היה קדוש. בגמרא מתארת אותו, איזה חוכמה הייתה לו. היה דורש ברבים. היה דורש ומחלק את הדרשה שלו כדי שאנשים כולם יקשיבו. שליש הלכות ושליש אגדות. ושליש משלים, מציפורים שמושכים את הלב. והיה יודע להתאים את הסיפור עם ההלכה ועם האגדה. ושומעים אותו מבהיל הרעיון. נוסף לכל זה היה סופר. היה הולך, מסתובב מעיר לעיר, איפה אין להם ספר תורה, כותב להם ספר תורה חינם, ושם אותו שם. מי אין לו תפילין, כותב לו תפילין. מי אין לו מזוזה, אז הגמרא אומרת שצריך, אבל לפי ההלכה, אני לא יכול לכתוב ספר תורה, אלא שאני אעתיק
מספר. לכן זה קראו לזה תיקון סופרים. תיקון סופרים, הכוונה, זה חמישה עומשי תורה שמודפסים ואני מעתיק מהם מילה במילה. למה? אפילו גאון יודע הכל על פה. אין דבר כזה. שזה הפסקת את הלימוד? הייתי בשירותים הרב. מה? לא היית צריך להפסיק. לא. אסור לעשות את זה. אז רבי מאיר, ברם אומרת שהגיע לאיזה יישוב בצפון, ושאל אותם, עוד מעט פורים, עוד שבוע, יש לכם מגילת אסתר? אמרו לו, לא, אין לנו. ישב וכתב מגילת אסתר, אז הוא חיפש מגילה לעתיק, כי הוא יודע, מכיר. אבל אמר, כיוון שפה אין מגילת אסתר, ואם אני לא אכתוב להם, לא יהיה להם מגילה, והתבטל חסר שלא מצוות מגילה, כתב אותה בעל פה. אז צריך לדעת, להיות בקי. מתי כותבים, היהודים עם יוד אחת, יש יהודים שתי יודים, אחרי אז זה הדרך שקריאו אותי וכל מיני שינויים, להשמיד ולהרוג ולאבד, ועוד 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 כאלה דוגמאות, בליסטור, זה תשמע, זה פה דבק שלא יוצא כל הזמן מה... זה גם ידבק, לא יעזור. לא ידבק. לא יעזור לך. מה זה? מה יש שם? אז בקיצור הדברים, כך ראינו מה רבי מאיר היה עליו השלום. הוא למד תורה, תראו כמה היה גדול בתורה. שמעשה בגמרא, מסכת בירושלמי. כלומר, המשנה אומרת שבשבת אסור לטפח ואסור לרקד. לכן זה מה שאתם רואים היום, אלה שמתערבים עם אנשי אירופה ולומדים ממעשיהם. אסור למחוא כפיים בשבת ואסור לרקוד בשבת. והם בדווקא עושים את זה. כשיהודי הם מחמירי את אשר אסרת התרתי. הוא אומר לך פח אשפה חוץ מכותכם, מלא, אסור לך להזיז אותו בשבת, זה מוקצה. ברוך החונה לאדם דעת. אז אם יש האשפה בבית וזה ליד זה, ובאים זבובים ויתושים, ובלילה יכול להיות שעבור גם נחשים, אסור לך להזיז את זה. ובמשנה מפורשת, הם מטפחים והם מספקים בשבת. סוג. גזרה, חכמים גזרו, שמתקן כדי שיר. יבוא, ייקח עוד ונגן בו, אבל העוד לא יהיה טוב, אז הוא יתקן אותו, יביא איזה מכשיר, מברג, יביא איזה כלי, נמצא, מתקן כלי בשבת, תקן מנה. אז היה מעשה רבנו הקדוש, נשיא ישראל, מסרע דוד המלך. הוא דור שביעי להלל הזקן. אתה יודע מה זה? הלל, אחרי בא רבן גמליאל הזקן, אחרי רבן גמליאל בא ממנו רבן שמעון בן גמליאל, זה הראשון, רשב"ג הראשון, אחר כך בא רבן גמליאל השני, אחר כך בא רשב"ג, זה שהרגו אותו הרומאים ממש שמם, רבן שמעון בן גמליאל נהרג, כך הוא נקרא. בנו של רשב"ג היה גם רבן גמליאל, והבן שלו, פעם היה לו כמה בנים, אחר כך נולד הלל, הלל הזקן, אבל הוא לא היה, הם גלו, כי כשנחרב בית שני, אז לא היה פה ישיבות. רוב היהודים הלכו ברחו לבבל ולמדו שם תורה. חלק עלו לגליל, אז למדו אצל רבי עקיבא, היה שם רבי שמעון בר יוחאי ועוד, הם היו ותיקים פה, נשארו כאן. אחר כך היה רבי יוחנן האמורה בטבריה, אחרי רבי יוחנן האמורה היו רב עמה ורבי עשה, הם ישבו בטבריה, אבל היה כל הארץ הייתה שוממה. והלל, זה היה לפני כן,
הוא עלה מבבל. לכן קראו לו הלל הבבלי. אבל הוא מזרע דוד המלך. ואז בא לפה, ישב מטרה. ואיך הוא נהיה נשיא? בגלל טעות אחת של הנשיא, הנשיאים שהיו לפניו. כבר אומר, בני בטרה, הם היו נשיאים. שנה אחת חל ערב פסח בשבת. והיה ביניהם ויכוח... רציתי לשאול שמחת תורה. רגע! והיה ביניהם, התור שלי עכשיו, לא אתה. והיה ביניהם ויכוח. האם נקריב קורבן פסח? כי קורבן פסח צריך להקריב בערב פסח. אבל עכשיו שבת. הם ידעו שכן, אבל צריך היה. מי שמע מפי מי? אני צריך שמועה מוסמכת. אי אפשר לדבר בעל פה. ואז בא הלל הזקן, שהוא שימש את שמעיה ואבטליון, ואמר להם, כך קיבלתי משמעיה ואבטליון. כתוב בתורה. ועשו בני ישראל את הפסח במועדו. מה זה במועדו? ודאי במועדו. מתי עושים פסח? עשו בתשעה באב או באלול, בחנוכה. פסח, במועדו ואפילו בשבת. קמו מכיסאם והושיבו אותו נשיא במקומה. ואז התחיל מקלטרם בדברים. אמר להם, מי גרם לכם שאלם מבבל ואמלוך עליכם עצלות שבכם, שלא שימשתם את שמעיה ואבטליון. זאת אומרת, אתה רואה חכם, תנצל אותו, תלמד ממנו תורה, תקבל תורה אמיתית. זה מה שאדם צריך לדעת, תמיד לקבל איש מפי איש או מפי הספרים. היום אין לנו איש מפי איש, אבל יש שם פי ספרים, ספרי קודש, שכתבו לנו הראשונים. אנחנו כותבים, לומדים בהם ויודעים מה ההלכה. אז רבי מאיר עליו השלום, היה תלמידו של רבי עקיבא. רבי עקיבא תלמיד של רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול תלמיד של רבי נחמן בן זכאי. רבי נחמן בן זכאי תלמיד של הלל. הנה השושלת. הלל חרב בא רבי נחמן בן זכאי, חרב בא רבי נחמן בן זכאי בא רבי אליעזר הגדול, הוא נהיה נשיא. אחרי רבי אליעזר הגדול רבי עקיבא, הוא לא שימש בשום תפקיד, אבל הוא היה ראש חכמי ישראל בדורו. ואחרי רבי עקיבא, ממנו הוא שמח את החמישה הללו. רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר, רבי יהודה, זה רבי יהודה בר אלעאי, סתם רבי יהודה, רבי יוסף ורבי נחמיה. אלה תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, של רבי עקיבא, סליחה. והם כולם, כל אחד חיבר משהו. רבי שמעון בר יוחאי חיבר תוספת, מחילתא, זה קובץ של הלכות מתלמוד ירושלמי. לכן תתראה היום יש ספר, מחילתא דרבי שמעון בר יוחאי. מחילתא דרבי שמעאל, שני מחילתות. והם בדרך כלל זהים פחות או יותר בהלכות, בעניינים. היה אחר כך אחד חיבר תוספתא, אחד קיבל ספרי, אחד כתקו, אחד כתב איזה משהו, והגמרא אומרת, וכולהו עליבא דרבי עקיבא. רבי עקיבא בזמנו הגמרא מספרת שהיה, גמרא מסכת יבמות, היה רבי דוסא בן הרקינס. זקן ושבע ימים, הוא חי 450 שנה. הוא היה בבית ראשון, ראה את המזבח ואת את הכל, הוא ראה את זכריה, הגי, זכריה ומלאכי, אחר כך היה בבבל, והוא עלה אחר כך עם עזרא הסופר לירושלים, ובנו את בית המקדש, והוא העיד איפה מקום המזבח? כי היום אנחנו לא יודעים איפה מקום המזבח. מי לא יודעים? מישהו היה מקריב קורבן
מיד אחרי ששת הימים בחשאי, לא היה לנו לא פיגועים ולא ערבים ולא... ולא ביידן ולא טראמפ ולא ניקסון וקנדי מח שמם בשם זכרם מן העולם, ולא קוסיגין וחושב וסטלין וכל הנג'מה מח שמם. אתה זוכר אותו? אתה מרשת טיטו? לא, אתם לא מכירים. כן, מח שמו יוגוסלביה היה מח שמו, פרשע בדגול גאה שרוח פרנסאווי משוגע, מקמילן. זוכרת אותו? הכרת אותו? כן. אז מה רצית עכשיו? שבת במנחה. שמעת ממך. בשבת במנחה. שמעתי מהרב, תגיד. לא בשביל שאני רוצה, זה לא כבוד להגיד ככה. נו, נו. בשבת במנחה שאלתי, יורים צדקתך או יהי שם? אז עוד מעט, אנחנו נגיע לזה. זה בוער לך, אני יודע. אל תריב בבית הכנסת, תעשה טובה, אל תריב עם אנשים, אל תריב עם החזן, תשתוק, תעשה מה שאתה רוצה. קיצור הדברים, בוא נמשיך הלאה. אז אנחנו איפה היינו, מה אתה נכנסת לי באמצע, אנחנו באמצע הנושא. אז... תסיגי, טיטו. הרב הזכיר את כל הרשעים של הדורות שהיו פעם. בסדר. אז היה צריך להקיף קורבן, על זה דיברתי. להקיף קורבן. אז בקיצור הדברים, רבי מאיר היה בזמן החורבן, כן? גם רשב"י, כולם, רבי עקיבא, הרי הרגו אותו. תלמידיו ראו איך שהורגים אותו, הרומאים. עצה לך, והם החזיקו באמונה ובעוצמה אדירה. מי אלה היו הנשמות האלה? וואי, וואי, וואי. חמישה צדיקים. פלא ופלא. מספיק רבי יוסי, הוא אחד החברים, הם אחד מהחמישה. רבי יוסי סתם, זה רבי יוסי בן חלפתא, כל רבי יוסי שיש בגמרא. אתה תראה במסכת שבת, שם הוא מביא כמה הנהגות שהוא היה נוהג. אז הוא רבי יוסי אמר שרק 5 פעמים הוא היה בבית. תראה איזה אישה צודקת הייתה לו. עשה איתה תנאי, שהתחתנו, הוא לא יבוא רק פעם בשנה. שבתות, זה הכל בית המדרש, הוא היה מלמד תורה. והוא אמר שבאותם 5 פעמים שהיה בבית הביא נתתי 5 ארזים והגמרא סופרת אותם. מי היו הבנים שלו? היה לו רבי חלפתא על שם אבא שלו. אחר כך היה לו רבי שמעון, היה לו ורדינון, היה לו עוד כמה. ורדינון זה כינוי היה, זה כמו ורד. קיצור, שם הגמרא מביאה את כולם. אז מה הוא רצה להגיד? 5 נתתי, מה הוא התפאר? הרי הם הכל היו עושים בצנעה. אומר רבנו הארי, יש לנו בתורה, אנחנו נגיע לזה עוד מעט בחומש במדבר, שבנות צלופחד, והנה אני מגיע לפסח שני עכשיו, בנות צלופחד, יום אחד הגיעו אצל משה רבנו, ותקרבנה בנות צלופחד בן חפר, בן גלעד בן מנשה. ותאמר להם משה, אבינו מת במדבר, והוא לא היה על הנועדים על השם, כי בחטאו מת. למה יגרע השם אבינו? תנה לנו אחוזה. מבקשים בארץ ישראל, למה? כי הן בנות, הן בנות לא יורשות. אבל שאין בעיה, אבא שלהם יצא ממצרים. אבל במדבר הוא מת. עכשיו הם נשארו, בן לא השאיר. מה עושים? אמר להם משה, שם בנות צלופחד, מחלה, נועה, חוגלה, מלכה ותרצה. פעם אחרת מזכיר אותם בסדר אחר. אז רש"י אומר פעם לפי
הגילאים שלהם, פעם לפי החוכמה, מי הייתה הכי חכמה. אז הם זכו שבגללם ויקרב משה את משפטן לפני אדוני. אמר להם, הם דו ואשמע. איך היה בטוח שהקדוש ברוך הוא עונה לו מיד. הוא שואל, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו את כל פרשת הנחלות. איש כי ימות ובן אין לו, ועברתם את נחלתו לביתו. ואם אין לו בת, עברתם את נחלתו לאחיו. ואם אין אחים לאבים, ועברתם נחלתו לשארו הקרוב אליו. אז הוא מתאר שם הפסוק את כל הסדר. והם זכו שבגללם יש לנו הלכות נחלות, ירושה. אז עכשיו, מה העניין? אומר רבנו ארי שהם באו בגלל שהם היו בנות, והם היו חכמניות, הם באו אחר כך בגלגול של החמישה בנים של רבי יוסף. אז תראו, חמישה בנים היו לרבי יוסף, שהם תנאים. הם היו נשמות של נקבות. אלה החמשת בנות צופת. עכשיו, איך זה קשור לפסח שני? יונתן בן עוזיאל כותב שבארבע מקומות ראינו שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, הגיש שאילתות. בדרך כלל הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לו הלכה. הוא ידבר השם אל משה לאמור, הוא אומר לו, הנה פה בהר סיני, הוא אומר לו שש שנים תזרע את שדיך, הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר, משה לא שואל שום שאלה. פתאום יש לנו בארבע מקומות שהוא שואל. אחד מהם, זה היה, זה עוד מעט, אנחנו נראה את זה חומש במדבר, זה כולם נמצאים שם. אחד היה השבוע שקראנו אותו, פרשת אמור. מה היה שם? היה שם, היו בני ישראל במדבר, והמצאו איש מקושש עצים, לא, זה לא זה, אני החלפתי, סליחה. ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי, בתוך בני ישראל. וינצאו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. ויקוב בן האישה הישראלית, הוא יהודי, כי אמא שלו יהודיה, את השם ביקלל. ויביא אותו אל משה ושם אמו שלומד בדברי למטה דן. היא הייתה דברנית, אז מצרי התעסק איתה והביא מנה בן. והוא מייחס אותו בן איש מצרי. והנחו במשמר כי לא פרש להם על פי אדוני. מה עושים במקרה כזה? לדבר השם, מוצא את המקלל מחוץ המחנה, וגמור אותו כלא ידע וכו', אז סקלו אותו וכו'. אז אם כן, זה אחד, מקרה אחד שהיה, שמשה שאל, ובשלוש רואה ענה. מקרה שני, בנות צלופחד. למה יגרע השם אבינו? תנה לנו אחוזה. והקל משה את משפטן, אמר להם. מקרה שלישי, אנחנו נראה את זה במדבר. והיא אנשים אשר היו לתמי בנפש אדם. ויבואו אל משה. ולא יכלו לעשות פסח מועדו. למה? הם היו תמיים. תמיים, לא יכולים להיכנס לירושלים. ולא יכולים להקריב קורבן. קורבן פסח, מה יעשו? אז אמרו, מה נעשה? מיד הקדוש ברוך הוא אומר לו שאיש כי יהיה תמה לנפש או בדרך רחוקה. זאת אומרת, היה בחוץ הארץ או במקום רחוק. והיה כבישים עמוסים, פקקים, דרך רחוקה. וחתן לעשות הפסח, אז נעשה בחודש השני, זה פסח שני. אז הנה מקרה שלישי. אז היה לנו אחד, זה היה עם כלל, שתיים, מה זה היה לנו כעת? בנות צלופחד, שלוש, פסח שני. ארבע, היה מקושש עצים, עכשיו מקושש. והיו בני ישראל במדבר, והמצאו איש מקושש עצים ביום השבת. התרו בו, הוא לא שמע, הוא המשיך לקושש. אז זה חייב מיטה, אבל מה יעשו איתו? למה? הגמרא אומרת, מקושש עצים התכוון לשם שמיים. מה התכוון לשם שמיים? אמרו, היה שמוע, כמו, what stuff, זה עצור, שמוע.
זה נקרא האתרים החברתיים, איך קוראים לזה היום? לא יודע. קיצור, שאיפה אני צריך, איפה צריכים לשמור שבת? רק בארץ ישראל. חוץ לארץ, אנחנו עדיין במדבר, לא חייבים לשמור שבת. והתחילו אנשים להאמין בזה. וזה היה שיחת היום. מה הוא עשה? הוא רצה להקטיע אותם. אז הוא הלך קושש עצים ביום השבת. אסור לעשות את זה. התראו בו העדים. מיד הביא אותו עם משה, אז אמר, גמור אותו אבן, שאל את הקדוש ברוך הוא, אמר לו שצריך לגמור אותו אבן וכו'. אז אלה ארבעה, אומר הנתן ברזל, לא, משה רבנו נעלם ממנו, והקדוש ברוך הוא נתן פרשיות מיוחדות על הנושא הזה. עכשיו יש קשר בין הדברים. בנות צלוף חד זה קשור עם מה שאמרנו, מה היה, מי זה היה מקושש. אז בא רמה מפנו ואומר, תדע. אז יש שתי גרסאות, יש גם מדרש שאומר, אבל זה גם וגם, כי התורה שלנו אמת. המקושש הוא, הם אמרו כך, הם אמרו, כיוון שהקדוש ברוך הוא, כשעשו את העגל, הרי עשו את העגל מתי? בשנה הראשונה, מיד. לא עברה שנה באותה שנה, מה לא עברה שנה? היה בניסן עצום מצרים, בשבועות עמדו בהר סיני, עדיין היו עומדים ליד ההר, 40 יום. משה עלה למרון, ב-16 לחודש תמוז, ערב רב עשו את העגל. אז זה אמר, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן רחו. המלך במסיבו עדיין היו בתוך המסיבה של קבלת תורה. טוב, הם מקלקלים. עושים עגל ואומרים, אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו לך מארץ מצרים. נורא נורא עוד. אז מה היה? אז הם אמרו שכיוון ש הקדוש הוא גזר עליהם מיטה, אז הם נחשבים מיטה, מיטים, הרף ממני והשמידם, והם חי את שמם. אז משה אמר, תאריך הפכה, אז אמר לו שביום פקדי ופקדתי, אז הם נשארו עד גיל 60. בגיל 60 היו מתים, אבל בקלח אלה קבר, בקלח גם תהיה 60. אז בגיל 60, לכן היום, כך רב יוסף כותב בגמרא, שאדם שהגיע ליום הולדת 60, נעשה סעודה. כותב השם שהוא יצא מכרת. כי עד 60 מת, הגמרא אומרת בביקורים, מסכת ביקורים. תוך 60 שנה זה מיתת כרת במינם. עבר 60, ניצל מכרת. אז הם אמרו שכיוון שנגזר עליהם מוות, אז כאילו שהם מתו. עכשיו, מה שהם יעשו עוונות, אין עליהם עונש. גם המציאו שמוע כזה. רב סרן שמועתי. מה עשה מקושש? הלך ובכוונה עשה קושש עצים ביום השבת, וסקלו אותו. יש בגמרא במסכת שבת מעשה נורא. גמרא שמה מביאה מעשה בחסיד אחד. לא כתוב מה שמו, אבל יש לנו כלל, כל מקום שכתוב חסיד זה או רבי יהודה שהזכרנו אותו, חברו של רבי שמעון בר יוחאי, זה רבי יהודה בר אלעאי, או רבי יהודה בן בבא מהרוגי מלכות, הם באותו דור היו. ושניהם היו חסידים גדולים. מה זה חסיד? תאר לך מה זה. רבנו הקדוש. יום אחד היה עצירת גשמים, אז הוא גזר תענית. אז כולם חייבים לבוא. היה אז בתי כנסת שלהם, זה היה בשדות, שדה ענק, מגרש. וכולם באו. אז חיפש, אמר, יהיה חזן, מי יעמוד להגיד סליחות? רבי יהודה בר אלעאי. חיפשו אותו, לא מוצאים אותו.
אמרו לו, הוא לא נמצא. הוא שאל למה הוא לא בא. אמרו לו, הרב, הוא עני, יש לו רק מעיל אחד. לא יוצאים לחוץ רק עם מעיל או גלימה. הגלימה הזאת, כשאשתו יוצאת, היא הופכת את הגלימה ולובשת מהצד השני, זה כאילו צבע שמתאים לנשים. וכשהוא יוצא, אז הוא לוקח את הגלימה, הופך אותה, זה צבע של גברים. אז אין לו. כנראה אשתו נמצאת פה בעצרת, יש פה סליחות, היא באה, והוא נשאר בבית. השלח שלושה תלמידי חכמים, כבוד, שיזמינו אותו והביאו לו בגד. הביאו איתו. באו לבית שלו, נבהלו. באו הבית שלו ריק, אין שום רהיט. לא כיסא, לא שולחן, לא מטבח, לא ברזים, לא כלום. כלום אין. והוא איפה יושב, ומיטה גם אין. ולא מזרן ולא סדין. נותר לך שבן אדם פתאום בא בלילה, פתאום אין לו את השמיכה, איזה רעש הוא עושה. הוא לא יכול לישון. והם היו ככה. אז הוא רבי ידע ברלעי, היה יושב על מחצלת. אתה יודע מה זה מחצלת? עשוי מקנים. והיה יושב על הרצפה ולומד. צריך לתורה בידו ולומד. באו הם עם הגלימה, אמרו, הרב ביקש שתבוא. אמר להם, מה, אני הבאתם גלימה, אני אין לי גלימה? הרים את המחצלת, ראו מכרה של זהב יש תחת המחצלת שלו. נס. זה היה בדרך נס, הוא הראה להם בדרך, לא היה לו. אבל הוא הראה להם שאם הוא רוצה, הוא יכול ליהנות. הוא לא מעוניין, חסיד. זה נקרא חסיד. אחר כך הוא קם איתם, לבש את הגלימה והלך איתם. אבל זהב לא היה, אף אחד יכול לקחת. לא היה מעשה עם רבי שמעון בר יוחאי? שיום אחד רבי שמעון בר יוחאי, ברא אומרת, אחד התלמידים נסע לחוץ לארץ, כן פרנסה. אז הלך לעשות מזלו, שני מקום, שני מזל. נסע, חזר אחרי שנה, והם מפסו תלמידים, כמה הבאת, מה הבאת? מה היה? אז הוא ככה עושה, חמש, שלוש, שלוש מיליון, ארבע מיליון, כמה? ראה רבי שמעון שהם מתלחשים, אמר חבר'ה, רבותיי, אני מעסיק את השיעור, בוא איתי. יצא החוצה, איפה הם היו לומדים? בשדות, בין האילנות. הוציא אותם לאיזה בקעה, יא בקעה. צעק, בקעה, בקעה, היא מלאי דינרים. פתאום, תוך שנייה, רואים בקעה מלאה זהב. איך אמרו, יצאו השתגעו. מה? הרב, בכזה עוני נמצא. ואנחנו במצב כזה קשה. והרב יכול ברגע לעשות... אמר להם, תדעו לכם, כל מי ששולח יד ונוגע, חלקו שלו, של עולם הבא, הוא נוטל. אף אחד לא לקח, רוצה לנסות אותה. טוב, אז הם היו יכולים הכל, אבל לא רצו ליהנות. זה חסיד. מה היה איתו עם החסיד הזה? אז או רבי יהודה בן בבא, הוא היה זקן כבר בן 110. רצחו אותו עם מחשמם הרומאים. אתה יודע איפה? יש צומת צומך. אתה מכיר צומת צומך? למה קוראים לזה צומך? שהוא שמח שם את התלמידים שלו. שם הוא קבור, באזור הזה. בשפרעם, בין שפרעם ל... קוראים ליישוב השני, שכחתי. אושה. בין אושה לשפרעם. והוא עליו השלום, אז לא יודעים, זה הוא או החבר שלו השני, והשניהם היו עניים. היה לו קרן, קרן של ענבים. עבר שם ביום שבת, וראה את הקרן ששמה
הגדר פרוצה, אז זה לא כמו פה מדינת המטומטמים, שהמחבלים באים לעיני כולם, חותכים את הגדר וחוצים ויחרים הורגים, שוחטים אנשים, ולא אכפת לאף אחד. והם יושבים ממשלה עם ממשלה, היום ראש הממשלה זה עבאס. ההוא מחמוד, מחשמו, אבו מאזן, גם קוראים לו עבאס. עבאס, אתה יודע מה זה בערבית עבאס? מעבאס, מעבאס זה אחד שיש לו פנים של מת, של חמוצים. אז אומרים לו, מה יש לך מעבאס היום? עבאס. איך את תשעה באב על הרע הזו? צריך חמוד של... אז הבנת? אז הוא ראה את הפרצה, עכשיו הוא לא אמר, לא דיבר, עכשיו אמר ביום ראשון אני צריך לבוא לסתום את הפרצה, שלא יבואו שואלים, לא יבואו חיות, ויקלקלו את הענבים. איך אמר, מה אני אעשה? יום שבת. עכשיו מותר לחשוב בשבת, איפה ראינו? מתשים משבת רגליך לעשות אהבת שיח ביום קודשי, קראת על השבת עונג, לא שואלה מכובד. ממצוא חפציך, חפציך אסורים. ודבר דבר, דיבור אסור, הרהור מותר. אבל היה מותר, אבל הוא חסיד, אז גם הרהור הוא אסור, ונמנע ולא גדר את זה. נעשה לו נס וצמח שם צלף חד. זה עץ צלף שיש לו פירות מתוקים כאלה, כמו שיח. אבל יש לו ענפים, וגם הענפים נאכלים, וגם העץ, אבל הוא צמח בין לילה וסתם את הגדר. אומר רבנו ארי, מה זה צלף חד? צלף חד, תחבר, זה צלוף חד. צלוף חד זה היה המקושש. והוא התכוון לשם שמיים, עכשיו הוא בא בגלגול ותיקן, והראה להם שלא צריך לדאוג. זה מפה למדנו עוד דבר. אז איך קשור פסח שני אמרנו? גם פסח שני, שאל, מה הדין בפסח שני? יש טעות מפורסמת בין האנשים. אנשים טיפשים היום, מחילה שאני אומר כך. הם לא יודעים מה המעלה של וידוי. אתה יודע מה זה מעלה של וידוי, שאדם אומר וידוי? הזוהר הקדוש כותב שאחרי שאדם גמר תפילת העמידה, והשליח ציבור את חזרת השעץ, מיד מגיע ההוא, השר של אובמה, אמר שמו, ומתחיל לקטרג. אומר האיש הזה עשה עבירה כזאת, זה עשה היום ככה, זה עשה ככה, זה דיבר לשון הרע, זה ביטל תורה, זה דיבר בית הכנסת, זה אכל ושתה בלי ברכה, זה ככה, זה ככה. קיצור שק של עבירות על כל אחד. מה עושים? אבל התפללנו תפילה. כדי שהתפילה תעלה, אומר הקדוש ברוך הוא, תתוודא, תתחרט. אותו רגע אתה זכאי לחלוטין. מהצדיק גמור. עכשיו, מי טיפש שיוותר על זה? אחרי זה יש שלב ב', שלוש שלבים. שלב ב', אתה אומר, ויעבור. אתה יודע מה זה ויעבור? במילה ויעבור, למדנו את זה, עב ראיו. עב זה גימטריה חסד, ראיו גימטריה גבורה. כל כוחות הדין שיש בעולם, שאתה אומר ויעבור, החסד כופה אותם והופך אותם לחסדים. ואם תתבונן, עם זה 72, ראי הוא 216, 72 כפול 3, כמה זה יוצא? 216. חשבון פשוט, 216. אז יש לך 4 חסדים עכשיו, ויעבור. ואז אחר כך אתה אומר את י"ג מידות, אתה יודע מה זה י"ג מידות? אמר רבי יוחנן, ויוחנן אומר את זה בגמרא, שאם מלא מקרא כתוב ישר לאומרו מלמד שהקדוש ברוך הוא התעטף בתגלית כשליח ציבור העובר לפני הטבע וצעק השם השם, הוא צעק, הוא בעצמו אומר מה זה פעמיים השם?
אני השם לפני שהוא חטא, אני נשאר השם אחרי שהוא חטא ואני אוהב אותו. ואז אומר אל רחום וחנון זה מחילן דרחמם, בכל שעה שעושים לפניי כסדר הזה אני מוחל עוונותיהם של ישראל. אז הוא אומר נכון הרב, מי שהולך לברית מילה מוחלים לו עוונותיו. איפה זה כתוב? אני לא יודע, לא יודע. אבל אתה אומר ויעבור מחלים לך עוונותיך, זה גמרא. אחרי זה, לא שזה נגמר, עדיין לא נגמר. עדיין יש בעיה עם קצת העוונות שאדם עשה, ומי יודע בגלגולים שעברו, ומי יודע מה יהיה, ואולי נגזר עליו חלילה אותו יום למות בר מינן. הנה תראו מה קרה השבוע, אסון נורא. בנו של חכם בן ציון, עליו השלום, אני זוכר אותו שהיה ילד קטן, בגיל שנתיים, באליהו הבא שאול. קם בבוקר, הכל בסדר. הרגיש קצת לא טוב, נשאר בבית. תום ב-12 קיבל התקף, הלך לעולמו. נו. אז אומר רבנו ארי, אתה תגיד לדוד אליך השם נפשי עשה. מה זה נפשי עשה? הרי נפשי בידיך עשה בי מה שתרצה. אליך השם נפשי עשה. אלוהי, בך בטחתי, אל אבושה. אל יעלצו אויבי לי. מי זה אויב? זה השטן, הוא המלאך שלוקח נשמות. אז אם נגזר עליו מוות, מתבטל. תאר לך אלה שלוש שלבים, וידוי ויעבור לדוד אליך. ומבטרים על זה. עכשיו, מה עשו לנו בשבת? בבוקר זה בוקר. אז חכמים קיצרו את התפילה, קיצרו עם כל התפילה ארוכה. הרי היה לא אומר הוא בא לציון בבוקר, למה קרה בשבת? כי מספיק אתה יש לך תפילה ארוכה, רחמו עליך, אז הוא בא לציון, דחפו את זה למנחה. הבנת? הוא בא לציון ואתה קדוש, והעולם עומד על זה. עכשיו, תקנו לנו במנחה, שאחרי חזרת השץ, אומר שלוש צדקתך, למה? כי התפילות כעת צריכות לעלות של כל השבוע. ממוצאי שבת, ערבית של מוצאי שבת, אחר כך שחרית, יום ראשון, מנחה, ערבית וכן הלאה, תמשיך, בא ביום שבת, מתחיל לעלות, בליל שבת, ערבית, אנחנו קוראים ערבית, ופרוס עלינו סוכת שלומך, עולים כל התפילות הערביות של ממוצאי שבת שעברה עד עכשיו, עולות מדרגה. אחר כך שחרית, כל העולמות עולים עוד מדרגה, ואנחנו גם עולים. לכן שים לב איזה הרגשה יש לאדם בשבת בבוקר, אחרי התפילה. זה משהו שאי אפשר לתאר. אפילו הוא לא אכל תחמין. זה עולם אחר. אתה תנסה לחשוב, איזה יום אין שום דבר דומה לזה. בסעודה העתיקה קדישה, אתה אוכל. עכשיו הגיע הזמן מנחה, שעת רצון, השמיים נפתחים. ורבי שמעון באדרה, אנחנו קוראים את זה בליל שבועות, קוראים את זה בליל הושענא רבה, הוא אומר שמה שמתגלה מצח הרצון, למעלה יש מקום ששמו מצח. אית מצח ואית נצח, הוא אומר זה עטבן רציפין, זה ממנון. מצח נצח, מתגלה האור הזה העצום, ואין לך שעה יקרה ונשגבה בכל השבוע כמו מנחה של שבת. יש לנו אחד דומה לזה ליום שבועות בבוקר אחרי כל התיקון ואחרי כל ה-49 יום של הספירה, ואתה בא בליל שבועות ולומד תורה כל הלילה, והשם ייתן לנו כוח ללמוד כל הלילה, ולא לנמנם, ואז בתפילת שחרית ובתפילת מוסף של שבועות, זה העלייה דומה לעלייה של מנחה של שבת. וזה שעת רצון אדירה, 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 אדירה. אז אנחנו מזכירים את גם נוסף לזה, הביאו לנו צדקתך, ש...
שלוש פסוקים כנגד שלושה צדיקים שנפטרו באותה שעה. אחד משה רבנו, שתיים יוסף הצדיק, שלוש דוד מלך ישראל. צדקתך צדק לעולם, איך זה מתחיל? צדקתך כראל, משפטיך תהום רבה. זה יוסף הצדיק. מה הוא עבר? משפטיך תהום רבה. אז כן, בחור צעיר, בן 17, מכרו אותו אחים שלו, חשדו בו שהוא לא בסדר, זרקו אותו למצרים, אחר כך נהיה מלך, והוא מת שם במצרים, והביאו את עצמותיו לכאן. תראה, תהום רבה. וצדקתך אלוהים עד מרום, מי זה עד מרום? מי עלה למרום? זה משה רבנו. אלוהים מי כמוך, וגם הוא נפטר. הוא ביקש להישאר בחיים, לא אמר לו, תשכו, כנסתי ביתן, כל העולם. אחר כך בא דוד המלך, היה כמוהו, שהוא שיבח את השם כל ימיו. לא היה לילה שישן בחצות, לא היה. משהו פלא פלאי. הגמרא אומרת שהיה באמצע הלילה מתעורר, חצות, והיה מזמר ומשורר לקדוש ברוך הוא, וכל השכונה היו שומעים, והנשים היו שומעות, כל אחת אומרת לנו, קום עצל, דוד המלך, שכל היום עובד קשה, הוא קם, תקום מהר, אתה לא יותר ממנו, בום, תראה אותו בעיטה, מעיפה אותו, ונשים של אז היו חזקות, טוב שלא ריסקה אותו, וכן הלאה. אז כל ישראל היו מתעוררים איתו בחצות, חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך. והיה יושב ועוסק בתורה, והיה הולך לבית המדרש, מלך של ישראל, לא על כיסא ולא על כורסה ולא על כיסא מלך, יושב על הרצפה מחצלת, כמו תולעת, אומרת הגמרא, ככה היה מתקפל, מקפל רגליים ולומד תורה עם כולם. ויושבים האויבים שלו, שני האויבים שלו, דואג והחיתופל, הכל בסדר אחורה, תדאג, דואג והחיתופל, והיו מצערים אותו ומקניטים אותו, והוא היה שותק, ובסוף מה קרה? עליהם כתוב, ימחו מספר חיים ואין צדיקים אל יכתבו. ואני אפתח בך ודוד המלך חי וקיים, הוא היחיד שאומרים עליו דוד מלך ישראל חי וקיים. למה? כי בלילות היה ער. אז אנחנו זכות של שלושת אלה. עכשיו אנחנו בשבת, אני יודע שבבתי הכנסת, בפרט איפה שיש עמי הארץ, וגם רבנים יש היום שהם לא יודעים את ההלכה ולא למדו את ההלכה. אז אני אגיד לך, אל תגיד. זה לא נכון. אפילו דעת מרן, הרב עובדיה, שהיה מקל, צריך לומר. ויותר מזה, גם בשנה שזה לא חל במוצאי שבת, שזה חל ביום חול רגיל, אז אנחנו אומרים בצהריים וידוי, מה קורה למשל אם הלילה זה מחר זה יוצא פסח שני, אז היום בצהריים במנחה אנחנו כן אומרים וידוי. מחלוקת האחרונים. אבל רוב הזה, כן, למה? למה? מתי לא אומרים וידוי במנחה שלפניו? רק ביום שהוא קדוש כמו שבת, או אם זה יום טוב, שהערה שלו מתגלה חצי היום לפני כן. אז איך אתה תאמר בשבת, בערב שבת, זה אותו דבר ערב ראש חודש, שזה דאורייתא, אתה יודע, יום טוב, דאורייתא. אבל שאר ימים, כמו ט"ו בשבט, בערב ט"ו בשבט, במנחה אומרים, לא קשור, ל"ג בעומר, מתי זה יוצא שבוע הבא, יום חמישי, ביום רביעי בצהריים, אומרים תחנון. אבל בתי הכנסת לא יגידו, יש כאלה שבעה ימים לפני כן לא אומרים, שלא יגיד כל החיים, מה אני לא אחראי עליו. צריך לראות מה כתוב, להפסיד. בידוי, ויעבור דוד אליך, סד גדול, כאן צדקתך,
להפסיד משהו, אז תגיד פסוקים. אז הם לא יגידו, אתה בשקט, תגיד. לפי ההלכה, פסוק חכם עובד עליו שלום. שגם אם יש חתן בבית הכנסת, וגם אם יש ברית מוהל בבית הכנסת, היה היום ברית, והיה מוהל, ואבי הבן, והסנדק, אומרים, צדקתך. כי זה לא קשור. צדקתך זה רק ביום שאם היה חד בחול, לא היינו אומרים. זאת אומרת, אם יצא, אף פעם לא יוצא לך לעומר בשבת, אבל לא אומרים. וכן, אם יצא לך שבת חול המועד או חודש ניסן, אנחנו לא אומרים. אבל עליו אחי, בשאר ימים, בשאר העניינים, כן אומרים. השם יקבל תפילותינו ברצון ויגלנו גאולת עולמים. שבוע הבא אנחנו נולד לעומר, זה רבי שמעון, זכותם תגן עלינו ויעמדו בתפילה על כל עם ישראל. ושיהיה לכם כל הדברים הטובים, ממלא כל משאלות לבכם לטובה ולברכה. עסקו ואמצו ותאריכו ימים ושנים טובים ונעימים. כל טוב.